רוצה להזמין למופע מספר 3 את המנחה שלנו, שהיא כל הזמן מנחה, גם בקריוקי היא מנחה, גם בערב היא מנחה, גם אתמול היא נחתה חלק. קבלו במחיאות כפיים את הרכש. מה זה? טולי. כפיים, מה? אני לא מתחילה. בשקט מוחלט. טולי. Если бы я знала, что ты такой красавчик. Номер какой твоей команды? Как хорошо, что мой муж не знает по-русски. Даниэль. Бочо. Даниэль, улай тагиди акол ма шат амарт акшав биврит? אין לי שום מה להגיד את זה בעברית, אני בסך הכל אמרתי שאני מאוד שמחה להיות איתכם כאן הערב. היי רון שומוי מוש. סן, נגד לא, את לא. מה זה? את לא, אני מבין לי. מי שאו אותם? מה שכחת? אבותי, אני תפסים. תימו שלך. מה עשית? תשאר כזו, פסים אבל זיה, היה תות סיזור ושאר כזו בבלי. אני אגיד שזה תשוט. דניאל, אנחנו צריכים ללחור שיר שצריכים לשיר לה, כדי לזכות. שוב, לא רוצה לזכות, אני רוצה ללמנות. כפיים, קדימה כולם! ידיים לשמיים, מחיאות כפיים!
אני השתגעתי? אתה השתגעת? מה זה זה הדבר הזה? קטלג אותו, תעביר אותו לקרין, אולי מישהו יקנה אותו. נושאים אותו. לך, לך מפה. אפילו הייתי שאל את שאול. מחסר אדום, קדימה. אויש, אויש. מה את אומרת? שים אותו בפנים. לא סובלת אותו, לא סובלת. מה זה? מה זה כזה? כאילו מגזימים כזה? אולי תשאירו איזה משהו שקט. מה אתה חייבתם? מה את אומרת, אולי? למה שאתה בוא לי איפס בשביל תגוג רסיבו? נשימה זה בגדולה, תקשיבו. אז ככה, דניאל, את כזה כאילו כזה מתחילה. טוב. וטולי, אתה תקשיב, אתה זה כאילו... זה בסוף אתה. אתה זה שמשיך אחר לגדולה. אוקיי, אז אני מתחילה, איזה כיף לי. כולם מנהמי הראשית. מצד, מצד, מצד. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, you saved me from tears, I gave it to somebody special. שעמם, לא בא לי על השיר השקט הזה. ממש לא מבשיק, ממש מכוער. את לא מבינה כלום. כלום את לא מבינה, כלום. מה עושים, טולי? אין לנו שיר, יש מופע, יש תחרות. איך נקבל כפיים? אין לנו שיר, אני לא יודעת מה לעשות. מי לא תספיק, תקעו לי, תקעו לך, ראש ואת פייסו תקעו לך. תגידו, מה הוא מבלבל לי את המוח? הוא בסדר, עורך דין קלק. טולי, בוא נשאיר משהו אופטימי? מה אתה אומר? משהו אופטימי. משהו שאומר שמחר יש יום חדש, מחלים? יום יבוא. יום יבוא. בטח.